חג פורים שמח. מהו חג הפורים? הוא חג שמשתלב בשרשרת של ניצחונות במלחמה ארוכת השנים, בת אלפי השנים, בין עם ישראל לבין האויב הגדול שלו, עמלק. המן, שביקש להשמיד את העם היהודי בימי אחשוורוש בפרס, היה מזרע עמלק. מהי המלחמה נגד עמלק? המלחמה נגד הטוטליות, ההחלטה שהכל חייב להיות מושלם ואם לא שום דבר לא שווה. הרי מה נאמר בסיפור של מגילת אסתר? שהמן הולך ומספר לאוהביו ולכל חכמיו ולזרש אשתו את כל אשר גידלו המלך על כל השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה אל המשתה אשר עשתת, כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך. כלומר, פסגת ההצלחה, אין דבר יותר נעלה ממעמדו של המן בכל האימפריה הפרסית. והוא מוסיף, וכל זה איננו שווה לי. שום דבר לא שווה. מדוע? כי יש אדם אחד באימפריה שלא רוצה להשתחוות. כלומר, הוא איננו מסוגל להשלים עם זה שהעולם איננו מושלם. שיש מישהו שאיננו משתחווה. מישהו שאיננו מוכן להיכנע לסדר הדיקטטורי שנקבע על ידי המן. זוהי העמלקיות. עם ישראל תמיד נלחם במשך הדורות כדי להראות שיש משהו שהוא למעלה מן הסדר. משהו שאיננו משתחווה. וזה הניצחון הזה, הוא זה שאנחנו מציינים אותו בחג הפורים. מעניין מאוד שבעקבות הניצחון הזה מספר לנו התנ"ך, ורבים מעמי הארץ מתייהדים. מה זאת אומרת מתייהדים? האם הכוונה למתגיירים? היה אפשר להגיד, נלווים אל השם, כמו שכביטוי המקובל בתנ"ך בשביל המתגיירים. אלא מתייהדים, הכוונה מתקרבים אל היהדות, ומאמצים חלק מן המנהגים של עם ישראל. ובאמת, אנחנו עדים לכך, יש לנו עדויות היסטוריות, שבתקופת מרדכי ואסתר, הייתה התפשטות גדולה של השפעת היהדות באימפריה הפרסית, שהייתה האימפריה המרכזית אז בעולם כולו. מה שהוא שדומה קצת למעמד של, אתם אולי שמעתם על זה, בני נוח. אלא אומר התלמוד שתופעה הזאת הייתה חד פעמית, לא התמידה. נשאלת השאלה מדוע היא לא התמידה. הרי אם זה הצליח כל כך יפה, מדוע זה לא מתמיד? התשובה היא פשוט מאוד, כי זה נעשה מתוך מצב של גלות ישראל, כשאין לעם ישראל מרכז שממנו הוא יכול להקרין, מרכז לאומי שהוא יכול ממנו להקרין על כל כדור הארץ, אז השפעתו היא זמנית, היא אש שדועכת. ברוך השם בימינו שהקמנו את מדינת ישראל, יש לנו מרכז רוחני שמקרין על העולם כולו, ולכן רבים בבני אדם, באנושות כולה, נהיים יותר ויותר בני נוח ומקבלים השפעה ברוכה מתוך היהדות, כמובן בלי להתגייר, אלא מתוך שהם שומעים בדבר השם שיוצא מציון ומירושלים. המוטיב המרכזי של החג הזה הוא היין. אנחנו שותים הרבה יין, משתכרים אפילו. זה לכאורה לא כל כך יפה, זה קצת מגונה אפילו. אלא שהתלמוד אומר לנו שהשיכור, העולם לפניו כמישור. כלומר, השיכור איננו מבחין בין דבר חשוב לדבר שאיננו חשוב, בין דבר שהוא גבוה לדבר שהוא נמוך. אולי אפילו בין הטוב לבין הרע. אבל דבר גדול מתגלה ביין. מתגלה שבעצם הכל אחד לפני הבורא. הקדוש ברוך הוא מחיה את כולם ללא הבחנה. ללא הבחנה בין אדם שייך לאומה זו, לאומה אחרת. ולכן דווקא הגאולה של עם ישראל בחג הפורים היא באה אלינו על ידי שאחת מן הנסיכות שלנו, אסתר, נמסרה לאומות העולם. ומתוך המערך של אומות העולם היא פועלת כדי לקדם את העולם. המצב הזה שנעשה בעל כורחנו מתוך מצב של גלות, הוא זה שהתחיל מהלך גדול של השפעה סמויה של עם ישראל לאורך הגלות, במשך אלפי שנים, עד שבימינו חזרנו מן הגלות, וכל השפעתנו שהייתה עד עכשיו גנוזה וסמויה, מתחילה להתגלות בימינו. חג פורים שמח לנו ולעולם כולו.